עכשיו נדבר על יצור הרים. אני החלטתי לייצר אותו מקילופים של דיקט. קילוף של דיקט זה דיקט בעובי 2 מילימטר, ואם אתם מצליחים להשיג קילוף שהסיבים הם לרוחב הדיקט, אז הרבה יותר קל לכופף אותו, כמו שאתם רואים. מה שעשיתי, הברקתי לשולחן העבודה שלי, או ללוח עץ, מעצורים, שהקונטור שלהם הוא מתאים לקונטור של הרים, ובתוך זה פשוט כופפתי שתי שכבות של הכילוף שהראיתי לכם קודם, והדבקתי אותם אחד לשנייה. עכשיו, זה עדיין לא רים מדויק, עשיתי אותו קצת יותר גדול, כדי שאני אביא אותו לסירה, ישים אותו בתוך החור של הקוקפיט, ואז אני אחתוך אותו בדיוק למידה של הקוקפיט ואדביק אותו בתוכו. העובדה שהדבקתי שתי שכבות של הכילוף אחת על השנייה בתוך התבנית שהייתה מורכבת מהמעצורים, נתנה כבר לשכבות האלה, כשהן מודבקות, את הצורה של הקוקפיט. אני לא צריך לכופף אותם עוד פעם, ובשביל זה עשיתי את זה משתי שכבות. אחרי שהנחתי את הרים במקום בעזרת חתיכת דיקט של 1.5 סנטימטר, אני מסמן קו בגובה 1.5 סנטימטר מעל הדק. מהקו, אבל מה שאני רואה, כשאני מסתכל על הקו מהצד, אני רואה שהקו קיבל צורה של S, ואסור שזה יקרה. קו צריך להיות או ישר או מקסימום זווית אחת, אחרת ייכנסו מים דרך החצאית. לכן כשאני ידביק את הרים אל הקייק, אני אלחץ כאן ויוריד את זה עוד סנטימטר, ואז הקו הזה באמת יקבל צורה שהיא לא S. אחרי שהדבקתי את הרים המקופף לפתח של הקוקפיט, אני משייף קודם מהצד הפנימי את כל החלקים הבולטים שלו, עד שאני אגיע לבערך 3 מילימטר בליטה כלפי פנים, וזה ישמש לי דופן למילוי אפוקסי סביב כל הרים, כי הרים הוא באמת צריך לקבל כוחות חזקים, והוא צריך להיות מעוגן טוב טוב לקייק. עכשיו הרים שויף מצידו העליון לגובה 1.5 סנטימטר מעל הקייק. אני אהפוך עכשיו את הדק כדי לבצע אפוקסי בצד התחתון של הרים. לאחר שגמרתי לקצר את הרם לגובה 1.5 סנטימטר מעל הגוף, הכנתי אפוקסי סמיך עם מיקרו בלון בסמיכות של חמת בוטנים. הדבקתי מסקינג טייפ במרחק של בערך 3 סנטימטר מהרים כדי להגן על הקייק. מרחתי את האפוקסי בפינה שבין הרים ובין הגוף עם יצירת שיפוע מעין רולקה, ושהחומר היה עדיין רטוב, אבל לא לגמרי רטוב. נניח אחרי 5 דקות הנחתי הרג 40 עומקיות 120 גרם סביב כל הרים, ועם יד עם כפפה הצמדתי אותו אל האפוקסי. אחר כך עברתי עם מברשת על חלק הערג שמונח על הסירה, על הדק, כדי לעשות אותו שקוף. חיכיתי עוד בערך 10 דקות שהחומר התחיל להיות ירוק, אבל עדיין די רטוב לפני השלב של הירוק. החלקתי עם האצבע את הרולקה והשקעתי את הארג בתוך הרולקה. בזה הסתיימה הכנת הרים. השלב הבא יהיה ייצור הקומינג, השפה האופקית של הרים. בלילה האחרון עבדתי על הקומינג, היום 19 באוגוסט. גמרתי את העבודה ב-2 בלילה, כי אי אפשר להפסיק אותה באמצע. אבל קודם אני חייב הסבר למה הפטיש הכבד והאבנים. באזור הזה אני מעדיף שהדופן תשתפע כלפי מטה טיפה כדי שתתפוס את החצאית. הפטיש מוריד, לוחץ ומוריד את הדופן, ואז אני אקבל כאן תפיסה יותר טובה סביב סביב, אותו דבר זה כאן.
עכשיו איך מבצעים את הקומינג? שמים ספוג של מיני סל, או כל ספוג טוב לזה, אבל לא רך מדי, סביב סביב, ברוחב 3 סנטימטר, גובה של הרים והרים, ומדביקים אותו עם מסקינג טייפ, ככה, שהוא ישתפע טיפה לכאן, יהיה צמוד לרים וישתפע לכאן. על הספוג הזה שמים מסקינג טייפ, מכסים את כולו במסקינג טייפ, ועליו פלסטיק גמיש, פלסטיק כזה. את הפלסטיק מדביקים למסקינג טייפ שתחתיו עם דבק מגע בספרי. חשוב מאוד שהפלסטיק הגמיש, הפלסטיק הדקיק הזה, הנמתח, יהיה דבוק אל המסקינג טייפ, כי מה שישמור על כל השכבות שמרכיבות את הקומינג שלא יתיישרו חזרה, כאן הרי יש לנו כיפוף של למעלה מ-90 מעלות ופיברגלס לא אוהב את זה, מה שישמור זה מתח הפנים של החומר. אם הפלסטיק הדביק הזה לא ימודבק טוב, הפיברגלס יתרומם וירים אותו יחד איתו. עכשיו השכבות שמבצעים כאן זה 6 שכבות, השכבה הכי תחתונה זה פיברגלס, אחר כך קרבון, אחר כך 2 שכבות של פיברגלס, עוד קרבון ועוד פיברגלס. עכשיו אתם מבינים למה זה לוקח כל כך הרבה שעות לבצע את זה, ולמה העבודה נגמרת ב-2 בלילה, כי אי אפשר להפסיק אותה באמצע. מספיגים את הכל טוב טוב, ואפילו רצוי את השכבות הראשונות, 2 הראשונות, לא למרוח עם מברשת, אלא לטבול את הפיסות של הפיברגלס בתוך אפוקסי, ושהן רטובות לגמרי להניח אותן, ואז הן מתכופפות יפה. עם מברשת הן לא כל כך מתכופפות, כי הן לא סופגות מספיק, ונוטות להתרומם. השכבות התחתונות זה חתיכות באורך 15 סנטימטר בערך, על רוחב 8 סנטימטר. ככל שמתקדמים כלפי מעלה אפשר להגדיל את החתיכות. החתיכות הקטנות יותר קל לכופף אותן, בעיקר במקומות עם רדיוס קטן. אבל למעלה אנחנו רוצים חתיכות גדולות שלא יהיו חיבורים יותר מדי. כאן למשל יש חיבור, אמנם לא יראו אותו, אבל אני צריך לשייף ולשים לקה עליו. זאת הסיבה. עכשיו חשוב שהחתיכות האלה יהיו גזורות מהארג, לא ישר, לא באופן מקביל לסיבים של הארג, אלא ב-45 מעלות. מניחים את יריית הארג וגוזרים רצועות ב-45 מעלות לכיוון הסיבים. הסיבה היא שאז יותר קל לחתיכות האלה להתכופף. הבעיה תמיד של פיברגלס שקשה לו להתכופף בזוויות חדות. עכשיו ביצעתי עוד שכבת אפוקסי על גבי הארג, אני אבצע עוד שכבה אחת ואחר כך אחתוך את השוליים בצורה מדויקת. חילצתי את הרים מתוך הקוקפיט, זה היה בערך כמו לבצע לידה קיסרית, זה ממש עבודה קשה, אבל הנה הוא בחוץ והניתוח עבר בהצלחה. כאן אתם יכולים לראות את המבנה של התבנית שביצעתי ולא צילמתי קודם, עם הספוג השחור ששמים אותו סביב ערים ומדביקים אותו בעזרת צלוטייפים, ועליו הניילון הדק הנמתח. עכשיו אני מקלף את הכל ואבדוק שהקומינג שעשיתי באמת מתאים בדיוק לחור של הקוקפיט ולרים. פותחים את קו הרים בעזרת מסורית דרמל, קוראים לכלי הזה. אפשר גם עם מסורית ברזל עם שיניים הכי עדינות, אבל עם הכלי הזה זה הולך הכי מהר. הקומינג נחתך עכשיו לרוחב 2.8 סנטימטר ברוטו. עכשיו אני אשייף גם את הצד הפנימי שלו וירכיב אותו בקייק. כמו שאתם רואים, הקומינג מורכב, חתוך לרוחב הנכון בשוליים. עכשיו אני צריך לעשות רולקה בין הרים ובין הקומינג מלמעלה ולחתוך אותו כאן עד שיגיע לתחתית הרים. אני אפרק בשביל זה את הדק ויעשה את זה בשיוף. מרחתי שכבה עבה של אפוקסי סמיך בין הרים לקומינג והדבקתי את הקומינג לרים, הוא ממש מתאים. הוספתי עוד שכבת לקה וככה הוא נראה עכשיו.